שלום, וברוכים הבאים לוויזר וואץ'. היום נציג לכם בערוץ את הסייקו SKX 013 האגדי. כמובן שאין צורך להזכיר יותר מדי על סייקו עצמם בתור חברה ומה הם עשו, איזה שעונים יש להם, כולם כבר יודעים. אז בואו ניגש ישר לעניינים ונציג את השעון. זהו סייקו SKX 013 האגדי. שעון מדהים, כמובן יפה, אין צורך להגיד עליו יותר מדי, כבר כולם מכירים אותו. כמה נקודות חשובות שרציתי להגיד על סייקו לפני שנתחיל. סייקו היא חברה מצוינת, מלבד בעיה אחת שהיא מאוד נפוצה אצלה, וזה הבעיה של ה-misaligned chapterings או misaligned bezel. מה הכוונה? אם נסתכל על השעון טוב, לפעמים הקווים שבתוך הדייל עצמם לא עומדים ישר עם הבאזל, או כוונה גם הפוך, ואז כתוצאה מכך אנחנו רואים עבודה שהיא לא סדירה, והבקרת האיכות זה מה שמשפיע בעניין הזה. מלבד הנקודה הזאת, שהיא הבאסה הכי גדולה בסייקו, שכמובן אפשר לפתור אותה אם מדברים עם הסוחר שקונים ממנו את השעון ומוודאים שאין שום בעיה כזאת, ושהסוחר יבדוק את השעון כמה פעמים, ואז כמובן כמו שרואים בסייקו פה אין שום בעיה, בין אם זה הקווים, בין אם זה הבאזל, הכל עומד ישר ופיקס על השעון. אז זה אחת הבעיות הנפוצות שיש לסייקו, שכמובן כל מי שקונה סייקו הייתי ממליץ לו לבדוק את העניין הזה עם הסוחר, או בין אם זה אדם פרטי או לא משנה מה. זה נקודה שמאוד חשובה בשעון. השעון הזה נקנה בקריאיישן וואצ'ז באזור $200, שזה יוצא 700 שקל או 720 שקל פחות או יותר. השעון הגיע עם רצועה גומי, כמו שאתם רואים, מגיע עם החוברת, טאג, רפרנס, תעודת אחריות. לא הגיע עם קופסה, קריאיישן וואצ'ז רצו עוד $10 על הקופסה, ובעיניי זה היה נראה משהו מיותר, אז החלטתי לוותר על זה, וזה מה שאתם מקבלים אם אתם לא מעוניינים בקופסה. כמו שאתם רואים על השעון יש רצועת סטיינלס סטיל שאני קניתי באיביי באזור $30. נותנת תמורה יפה למחיר. כמובן שיש רצועות מדהימות בסטראפ קוד, אם מי שלא מכיר, strapcode.com. זה אתר שהם פשוט עושים ספיישל אינג'יניר לסייקו, רולקסים או אומגות, והרצועות שלהם פשוט מפחידות. יש להם גם מחיר בהתאם, המינימום שמתחיל ברצועות שלהם הוא באזור $60, וכמובן מי שייכנס לאתר שלהם ויראה מה הם עושים יבין שזה שווה את המחיר. סתם נקודה שרציתי להראות, ברצועה הזאת שקניתי, כמו שאתם שמים לב, היא לא יושבת הכי 100%, אבל $30 זה שווה את הכסף. עכשיו בואו נקפוץ על המידות של השעון, לום שלו, ועוד כמה פרטים נוספים על השעון עצמו. רוחב השעון צריך להיות באזור 38 מילימטר, אורך אפשר להגיד 45 מילימטר, עובי 13.5 מילימטר, וגודל הרצועה 20 מילימטר. חוץ מזה, מה עוד אפשר להגיד על השעון? זה שעון דייבר מקצועי, ISO Certified, שזה אומר שהוא עבר מבחן של עמידות לעומקים מסוימים, וכמובן יש עליו הגנה בגלים מגנטיים. זהו הקייס האחורי של השעון. סטיינלס סטיל, סייקו, מקד של השעון, עמידות ל100 מים. אין מה להגיד. שעון יפהפה, טקטי,
מתאים למלא אירועים. לא מכיר בן אדם שלא יאהב אותו. בוא, עכשיו נקפוץ למצג של הלום. כמובן שהלום של סייקו הוא בין החזקים שיש בשוק. כולם כבר מכירים את האיכויות והרמות שלהם. עכשיו נכבה את האורות וניתן מצג של הלום. כמו שאתם רואים, בלי לטעון אפילו את השעון, רק ככה מהאור של החדר, זה התוצאה. אין ספק שהלום הוא מפחיד ביותר. עכשיו ניתן לו טעינה קלה, וככה נוכל לראות אותו מגיב עוד יותר טוב. חייב לציין שאחד ההבדלים שראיתי בלום של סייקו, זה שמספיק אור קטן רק בשביל להדליק את הלום, וזה התוצאה שמקבלים. אין ספק, זה פצצה של לום. חייב להגיד שהלום מחזיק המון זמן. אם אתם תטענו אותו ותלכו לישון, תתעוררו אחרי שעה, שעתיים, עדיין תוכלו לראות את השעון. מרהיב. בואו נדליק עכשיו את האורות ונגיד כמה דברים לסיכום. אז לסיכום, זה הסיקו SKX, הדייבר שכולם מכירים. כמה נקודות על השעון אם פספסנו. הבאזל 120 קליק, באזל די חזק. אחרי שמציבים אותו בעמדה שרוצים, כמעט ולא זז. שמתי לב שיש עניין בבאזלים אצל הדייברים, שאם הבאזל לדעתי הוא לא מספיק חזק, זאת אומרת, הוא לא צריך להיות קל וגמיש להעברה, הוא צריך להיות קשה, כי הרי כל מכה קטנה שהבאזל יקבל או אתה תתנגש בו, זה יזיז את הבאזל. אז באזל טוב צריך להיות קשה, רובסט, שפשוט יעמוד במקום ולא יזוז אחרי הכיוון. כמובן שלסיקו SKX הזה יש המון מודים. יצא לי לראות מגוון רחב של מודים על השעון הזה, כמעט אין סוף של צורות. אנשים ששינו את השעון הזה לגמרי מאפס, השעון היה פשוט נראה אחרת לגמרי, זה כבר לא היה נראה סיקו SKX, בין אם זה היה מה שעשו לרולקס המרינר או לטודו או כל מיני שעונים אחרים. אין ספק שאת השעון הזה אפשר לשנות מכף רגל עד ראש, ומי שיש לו קצת אולי יכולת או הבנה יכול להזמין חלקים באי-ביי או אצל סוחרים פרטיים, לעשות הרכבות, ואין ספק אתה מחיה את השעון ונותן לו לום חדש לגמרי. אז לסיכום זהו חבר'ה, זה הסיקו SKX 013. מי שאין לו אותו חייב לקנות שעון כזה ולהחזיק באוסף. לדעתי כל אספן של שעונים חייב שיהיה לו שעון כזה. אז לסיכום זהו חבר'ה, שיהיה לכם שבוע טוב.